ברכה לכולכם וערב שבת שלום. פרשת עקב זה העניין הגדול של באיזו דרך לבחור, ואנחנו נבחר בדרך אחת ויחידה, בדרך העולה בית אל. מאוד חשוב בדור שלנו מה שכתב שלמה המלך ברוח הקודש ובנבואה ובשיר השירים לפני כ-3,000 שנה: "דעי לך היפה בנשים, כאשר את תלכי בדרך בדור האחרון ולא תדעי לאן ללכת, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גדיעותייך על משכנות הרועים. בדרך העולה בית אל, לבחור בגדולי ישראל, ללכת אחריהם, כיוון שהם מתעסקים כל חייהם בתורה, בקדושה, והתורה היא עץ החיים. לכן, שומה עלינו ללכת איתם, ללכת בדרכם, לשמוע לאורחות התורה. אין דרך אחרת. כל השאר זה הבל תעתועים, שם בו ממש בזבוז וריקנות, וכל מי שהיה שם יודע. מי שלא היה שם, אני יכול להבטיח לכם שזה הבל וריקנות. אז נא ללכת בדרך של הקדושה, בדרך העולה בית אל, כי זו הדרך היחידה." וכמובן, שלושה דברים נקנים בייסורים: תורה, עולם הבא, תשובה, ומה לעשות, וארץ ישראל. ולכן, זה לא דבר שהוא רע, הפוך, זה דבר טוב. ואנחנו מבקשים: "אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם, בדרך, בבית השם, לאורך ימים." הכוונה היא שכבר עודפים אותי איסורים שירדפוני אותי טוב, שזה תורה וחסד. זו הבקשה וזו הכוונה. לכולכם ערב שבת שלום ומבורך.